אז בסרטון של היום שיחקתי בעדכון החדש. לא אף אחד לא נחת פה. אוקיי, תודה, אני מנה. הם החזירו את ה... וואלה, כן, תיקח פה ממנו. אוקיי, אז אני יודע איפה יש אנשים עכשיו. חשבתי שזה עיר לרגע, לא הבנתי למה... זה לא נראה כמו עיר. בעצם בעדכון החזירו את הסייפון מהעונות של הארנה עוד. 25? 100? זה גם עושה שריפה? נייס. אוקיי, אז כמו שרואים את קיבלתי סייפון. רגע. אז וואו, אחי מאוד מרגיש הרבה יותר טוב. אני מקווה שעכשיו אני אצליח לשרוד מקום. האמת, אם כבר נחתתי ואף אחד לא הרג אותי, אז בא לי לדבר איתכם על כמה דברים. הדבר הראשון זה למה לא יותר הרבה זמן, אז כמו שאתם יודעים, סתם חופש הגדול. ואני חושב שסתם חופש הגדול יש לי פחות זמן לעשות ולערוך סרטונים. וגם אני אתן חברים, אז אל תצפו לסרטון כל איזה שבועיים או משהו בסגנון הזה. המדליה, אוקיי, אני לא יודע מה, קח אותה כיבור, זה לא מדליה כזאת, אבל אני אקח את זה בשביל סרטון. אני אקח את זה בשביל סרטון, ועד עכשיו לא מצאתי מתנה. המתנה היחידה שמצאתי זה מה שהיה לו כבר. רגע, אחי, 1 HP. שאני ארוג אותו. לא, אחי, למה אני כזה גרוע עדיין? לא יכול. אוקיי, מת. איפה? אחי, היה פה מישהו, הנה. מה אני רואה? זה שחקנים של אליט. נו, למה זה לא ספרינט או משהו? אחי. לא, אל תגיד שאני מת ככה. לא, אני מת מהזמן. לא, נו, זה גם היה סייפון, אם הייתי הורגת הייתי מקבל חיים. אז פה נגמר הסרטון, ורק רציתי לומר שאני יודע שהסרטון יצא מאוד קצר, אבל אני משתדלת בסרטונים הבאים לעשות אותם יותר ארוך כאילו. וסליחה על זה שלא העליתי הרבה זמן. אני חושב שזה מאוד קשור לקטע של הבית ספר, כי אין לי הרבה זמן להכין עכשיו לסרטונים. בקיצור, מקווה שנהנתם וביי.